של דזים. אני רואה פה, אני לא רואה. סמן לך. אל זרוק, אל זרוק, אל זרוק, אני אומר לך. רואה גם שם, שלא יבוא לי מאחורה. אתה צריך יותר למעלה לשים אותו. מה שעות לי, ג'ן? זה הפלש. כן, ראי. פה כדור צה, אחי. ברור שראית, הפכת שתיים. צד ימין, צד ימין, צד ימין. כן. למה אתה משחק עם אקדח? אני לא מבין. זהו, קיבל פוסט של הלס. יואו!